ההבדל בין דו-חוגי וחד-חוגי מבחינת התורה? אין הבדל לא כזה, מבחינת ניקוד, אתה פשוט סובר לך, נגיד, אתה יכול לקחת את החוג הראשי שלך, נגיד, בפסיכולוגיה, ואז יש לך עוד איזה כמה שעות, הם מעוניינים בזה, כי אני חושב שיש לך ראייה יותר רחבה של דברים. יש נגיד חלק של הניקוד מהחוג הראשי, וחלק מהניקוד. לא, אבל נגיד אם זה לומדים נגיד מחשבים, קודם לכיוון מדעי המחשב ולא יודע, פסיכולוגיה, מקבלים תואר והתואר זה לא, כאילו, זה לא דו-חוגי. שני מסלולים שהם דו-חוגי זה כאילו שהם מסתדרים ביניהם, שהם מסתדרים, נגיד, אתה פה עם מדעי המחשב ומנהל עסקים. יש דו-חוגי שמתחבר ויש גם דו-חוגי שלא מתחבר, ועדיין אפשר. לא, זה כנראה המסלול. אבל כן, מקבלים בשניהם פה. בשניהם מקבלים, כאילו יש שני תארים ראשונים? גם שני תעודות? זה תלוי איזה שילוב של דברים חלסי, יש לנו שזה משתלב, יש לנו שזה לא. צור ירדה מכל העניינים. השנה שעברה היא ממש החליטה שהשנה הייתה תחליט מחשבים. וקיבלו אותה בזה. חודש התלתלה. השאלה אם זה שני תארים ראשונים או תואר ראשון אחד ראשון. כי אני למדתי בטכניון, למדתי הנדסת חומרים וקיבלתי תואר מהנדס חומרים ולמדתי פיזיקה וקיבלתי